שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש של קלאש רויאל עם הגובלין הזקן שמאפנט אותנו. אתם לא מבינים מה קרה לי. אני מכין סרטון, עשיתי ריפליי של הדק הזה, שזה מה שאני הולך לעשות גם בסרטון הזה. ואז הפריעו לי, אז הפסקתי ומחקתי את ההקלטה. ואז עשיתי לייב, ובאמצע הלייב הפריעו לי, כן? בסוף המשחק של הלייב, מה אני מגלה? מה אני מקבל? את הדבר הזה. What the fuck? יש לי כל כך הרבה מזל. גם ג'יינט צ'סט מלפני לא מזמן, וגם עוד מג'יקל שהיה לי. עכשיו עוד מג'יקל. זה פשוט מטורף, מה שהולך לי עם הטבות האלה. ויהיה עוד סרטון פתיחת תיבות. אני לא חושב שיש איזה יוטיובר של קלאש רויאל שאלה סרטון פתיחת תיבות בכזה רצף מדהים, שכמעט כל סרטון שלישי שלו זה פתיחת תיבות, אבל בסדר. עכשיו אני אראה לכם את הריפליי של הדק הזה. אני אראה לכם את הריפליי. זה הריפליי שעשיתי אתמול זה משחק, שעשיתי אתמול בלילה, וזה היה משחק מאוד מאוד קרוב, זה היה כזה קרוב, אבל ניצחתי אותו. שמתי לו ג'יינט, הוא גם שם ג'יינט ובלון, אני כזה שיט הלך עליי. שמתי לו נייט ומיניונים, אבל הספיר גובלינס חיסלו את המיניונים, וזהו, חיסל לי את הבניין. ואז הוא שם גם אינפרנו טאוור, הרג לי את הג'יינט, התעצבנתי מאוד מאוד מאוד. עכשיו, שמתי לו לאב-האונד, אמרתי אין מצב אני מפסיד את זה. שמתי לו לאב-האונד, והוא שם מוסקטיר וולקרי וג'יינט, שמתי שם נייט, הוא שם שם גם את הגובלין ברל. התקפה הזאת די עזרה לו, אבל אני במקומו הייתי מגן. עכשיו יש לי גם וויץ' על המפה, אין לו מה לשים, באמת הוא שם את הוויץ', ואז סתם הוא בזבז את האליקסר, לא היה לו מה לשים, ופשוט חיסלתי אותו. זה הריפליי ראשון. עכשיו נראה לכם ריפליי עכשיו שני. נראה לכם ריפליי שני. שם את זה על 2 בכוונה, כי אני מראה פה 3 ריפליי, 2 של הדק, כאילו 3 זה עם הדק, אבל עוד אחד שעשיתי עכשיו, שקיבלתי את המג'יקל צ'סט. אוקיי, שמתי לו וויץ', הוא שם ספיר גובלינס, ואז שמתי ג'יינט שתגן על הוויץ', והוא שם מיניון הורד ואת המיני פקה. זה חיסל גם את וולקרי, וגם את הוויץ' וגם את איך קוראים לו, ג'יינט. עכשיו הוא שם בייבי דרגון על הלאב-האונד ועל הנייט, שמתי לו מיניונים אבל זה לא כזה עזר. בזמן הזה הוא שם פיירבול, ואז הורדתי לו הרבה דמג'. עכשיו בייבי דרגון שלו מת, שם את המיני פקה, שמתי שם את הגובלינים שיעצרו את המיני פקה, שמתי לו נייט על ההוגריידר, ואז הוא שם את המיניון הורד והוויץ' פשוט חיסלה אותם, וזהו, הורדתי לו בניין. עכשיו יש לי ג'יינט וויץ' על המפה. עכשיו שמתי ישר ג'יינט והתבאסתי מזה שהוא שם ישר מיני פקה. זה בערך באותו זמן, ואז שמתי לאב-האונד, וויץ' ונייט, והוא שם בייבי דרגון וולקרי, והורדתי לו שם את הבניין. שם הוגריידר, והנייט והפיצולים הקטנים האלה של הלאב-האונד הרסו לו את הבניין. 3 קראונס. כל מה שעשיתי עכשיו שאני הולך לראות לכם זה 3 קראונס. עכשיו זה ריפליי שצילמתי בדיוק כשעשיתי לייב, ואז הפריעו לי. עכשיו תראו, מזה קיבלתי את המג'יקל. עכשיו הוא שם ספיר גובלינס ובייבי דרגון, שמתי לו את הוויץ', שם גם סקלטון ארמי אבל זה לא עזר לו, ואז הוא שם וולקרי. אני כזה וואי, וולקרי ממש 7, ועוד הבניין שלו כאילו הוא עצמו רמה 8 ואני רמה 6. ישר הורדתי לו בבניין, שמתי לו לאב-האונד צד שני, שמתי לו בומבר על הוויץ', בומבר והמגדל הוריד את הוויץ'. הלאב-האונד והספיר גובלינס מורידים שם את הבניין,
לא היה לו מה לשים, הוא פשוט לא שם כלום, הוא היה FK, וזהו, ככה ניצחתי. חשבתי אולי אין לו מה לשים, אולי זה, פשוט הוא היה FK. ה-FKיות שלו עזרה לי מאוד, ומזה קיבלתי את הדבר היפהפה הזה. עכשיו, עוברים ללייב עכשיו, מקווה שלא יפריעו לי. יאללה. רגע, זה עם הדק הזה, לא משנה, לא ראיתי. כי זה עם הדק של הלאבאונד. אוקיי. נתחיל התקפה קודם עם הוויץ', תוציא סקלטונים, ואז נשים ג'יינט. אוקיי, הוא רמה 7. יש לו מוסקטיר, סבבה. לא הולך לי כל כך טוב עם דק מוסקטיר, שאנשים שמים. טוב, שם פיירבול, הוריד לי קצת את הוויץ'. עשינו מיניונים, כי אין לי מה לשים. וואו, אוקיי, יש לו את ה... טוב, נשים לו את הנייט עליו. וואי. כאמור גריידר, נשים לו בומבר וספר גובלינס. טוב, גריידר עשה כמה מכות, אבל נורא. אוקיי, אני חושב שאת המשחק הזה אני הולך להפסיד, אבל זה לא כזה משנה לי. אני צריך קראון אחד, ואז נפתח פה קראון צ'סט. אוקיי, וויץ' ומיניונים. ואם יהיה לי מספיק אליקסר, לא מספיק. אוקיי, לא. אוקיי. אוי ואבוי, יש לו וויזארד. טוב, רמה 3 זה לא כזה טוב. אוקיי, וויזארד באמת עמות, מקווה. נתחיל התקפה צד שני. שים לו נייט. והגריידר שלו נותן 3 מכות. פיירבול, זה פיירבול מבוזבז. אני חושב ככה לפחות. טוב, הג'יינט מתקדם, נשים וויץ'. ואני מקווה שהתחלתי פה פוש טוב. הוא שם לי את המוסקטיר. למה הוויץ' הולכת לבניין ולא על המוסקטיר. ויופי, נראה לי הורדתי לו בניין? כן. הורדתי לו בניין. יופי. אם הג'יינט לא היה מת, הייתי שם עוד ג'יינט. אוקיי. נעשה לו נונסטופ. שלא ניתן לו מנוחה. סבבה, ג'יינט. זה לאבאונד ונייט. אוקיי. בינתיים המיני פקה מחסל את הג'יינט. עושה מוסקטיר וויזארד. זה לא כזה טוב לי. וואי. שיט. כל כך הלך על הבניין הזה. וואי. רק לא מיני פקה. לא, יש פה את הגריידר, לא ראיתי אותו. לא. שיט, הוא הרג. שיט, אוקיי. שים נייט. אוקיי, אני צריך רק להגן. ואחד, 2, 2 גרפים הוא נתן. שים פה ג'יינט, נעשה קאונטר פוש. פאק. 3, 2, 1, אוקיי, אוברטיים, לא. יש לו וויזארד. למה יש לו את הוויזארד? שיט. וואי, אין לי מה לשים. אין לי מה לשים, והפסדתי. לא. שיט, יש לו את הפיירבול. טוב, הוא ניצח. כן, ניצח. טוב, well played. הוא באמת צחק יפה. אבל לא אכפת לי שהפסדתי. אופס, אלק, חושב לי. לא אכפת לי שהפסדתי. רק 19 טרופיס ירד לי. לא אכפת לי שהפסדתי. כי יש לי עכשיו את הקראון צ'סט. נפתח אותה פה. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. זה למה אחד, אבל לא משנה. 3 מיני פקה. יש! אני יכול לשפר את המיניון הורד. יאללה, שיפרתי. עכשיו אני צריך לבקש תרומות על מיניונים. ופעם הבאה לרוז. אוקיי. זה הכל היום. מקווה מאוד שנהנתם. סליחה שלא העליתי סרטון הרבה זמן, פשוט לא היה לי על מה להעלות. לא היה לי רעיונות. סרטון הבא אני עושה שיתוף פעולה עם ערוץ. עוד לא רוצים לדעת איזה, חכו.
וזה הכל, תודה רבה לכל מי שצפה, נתראה בסרטון הבא, וביי.